בוקר טוב לכולם, יום שישי, 24 ביוני, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים בתחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, חברת סרף סטיישן טראבל, טיולי גלישה למלדיבים, אתם מוזמנים להתעניין בקישור שמופיע בתגובה הראשונה לסרטון. לגבי מצב הים, אז יש לנו גלים נמוכים מאוד של עד 20 סנטימטרים בהתקפות. ים טוב בעיקר למתחילים, סופטים, סאפים. שימו לב שכבר יש הרבה צריבות במים של מדוזות וגם רואים מדוזות בודדות בחוף. הגובה הזה של הים צפוי להמשיך לאורך כל שעות היום עם רוחות מערביות בינוניות שנשבו בשעות הצהריים בערב. מחר יום שבת בשעות הבוקר ים נמוך מאוד של 10 סנטימטרים ובשעות הצהריים וערב אולי ייתן איזושהי עלייה קטנה לכיוון ה-20 אבל עם הרבה רוח לא ים טוב לגלישה. ביום ראשון גלים באזור ה-40 בזמן של 7 שניות לאורך כל שעות היום וביום שני בבוקר גלים של 20 פלוס ים מסודר. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם, תנו לייק לסרטון, שתפו את הערוץ, תודה רבה לכולם ושיהיה לכם שבת שלום.